בעקבות המצב הביטחוני אנחנו פתחנו במוקד המצוקה, פתחנו מוקד חירום, חפ"ק, שפה מגיעים אלפי פניות של אנשים שלהם בבית יש משדרי מצוקה, אנשים שגרים באזור המרכז, באזור הדרום, שהם רוצים לדעת שהם נמצאים במקום בטוח. למוקד הזה מגיעות במשך 24/7 פניות של אנשים במצוקה, אנשים שחלילה נפלו, אנשים שנמצאים באיזשהו כרגע מצב חירום נשימתי, לא יכולים לנשום, או חלילה בן זוג קיבל איזשהו אירוע כזה או אחר. המוקד פה מקפיץ את כוחות הביטחון בכל הארץ, ואנחנו ישר מדווחים למי שצריך לדווח כדי לבוא ולעזור לאותם אנשים. המוקד הזה הוא ללא עלות, כמו כל שירותי ההצרה. עכשיו תתקשרו כוכבית 6444, יענו לכם האנשים הנכונים שיעזרו לכם לחבר את המשפחה.